את סעיף זה בשנת 2015, בניגוד להתנגדויות אחרות שהתקבלו ופורסמו. לאור הנוסח הזה, יזמי הכיכר, ופה אני מתייחסת לשאילתה שלך, אדוני ראש העיר, אינם נדרשים לשום תיאום נוסף מול הוועדה המחוזית או הולחו"ף, אם התוכנית המפורטת למגדלים בכיכר תתאם להנחיות תוכנית המתאר. לא ברור ממכתבים שהוציאו לאחרונה יו"ר הולחו"ף, מתכננת המחוז והיועץ המשפטי לוועדה, לפי איזו סמכות חוקית תוכל הוועדה המקומית לחייב את היזמים לבקש אישור נוסף לתוכנית המפורטת מהולחו"ף. ואתה התייחס על זה בשאילתה? וטענת שהם מחויבים להגיש? נכון. לי לא ברור. נכון. בסדר, בזמן שלך. לא ברור, יש יועצים משפטיים. אם לא די בכל אלה, הרי שמתברר כי עמדת החוקר שבחר את ההתנגדות של היזמים והמליץ לוועדה המקומית לקבל את ההתנגדות, התבססה רק על חוות דעת שמאית שהגישו היזמים. החוקר לא טרח לפרסם את הנתון הזה בדוח שלו, ועיריית תל אביב, ככל הידוע לי, לא עדכנה שבדקה את הנושא בעצמה. עד לרגע זה, חברי המועצה, הן מהאופוזיציה והן מהקואליציה, לא ראו את חוות הדעת המדוברת, שלא לדבר על הציבור הרחב. קיים חשש שההליך הלקוי שבו אושרה ההתנגדות לכיכר אתרים והעובדה שלא נכללה בפרסומים לפי סעיף 106ב בזמן אמת, עלול לסכן את תוקפה של תוכנית המתאר, או עלול לחשוף את הוועדה המקומית לעתירות המערערות על סמכותה לאשר תוכניות מפורטות הנגזרות מתוכנית המתאר, גם אם הן אינן קשורות למתחמי תכנון הסמוכים לחוף הים. בסוף נובמבר פרסם עיתון הארץ כי התוכנית המפורטת לכיכר אתרים, כפי שהוצגה לוועדת המשנה, מנוגדת להנחיות תוכנית השימור של העיר ההיסטורית, משום שהיא מאפשרת בניית מגדלים באזור החיץ של התוכנית המוגבל לבנייה. גם אם אתה טוען, אדוני ראש העיר, שלא קיבלת מכתב מאונסקו, נשמח לקבל את התייחסותך לסוגיה הזאת, איך תתמודד בכל זאת עם אונסקו, שהנושא הזה יעלה על סדר היום. לא שמעת שראש הממשלה... הוועדה... כן, שמעתי שראש הממשלה החליט להיפרד מאונסקו אתמול, עדיין אני חושבת שאתה מאוד גאה בתוכנית העיר הלבנה שלך, אדוני ראש העיר, ואני חושבת שלא בקלות אתה תיפרד מהמותג תל אביב עיר לבנה, ולכן אני חושבת שכדאי לקבל את ההתייחסות לזה. הוועדה המחוזית... למרות כל האמור, בימים אלה פועלת הוועדה המקומית וחברת אתרים לקדם את התוכנית המפורטת לכיכר אתרים וממשיכה לקדם הסכמות נכסיות עם בעלי הכיכר בעבר ובהווה. חברי ועדת התכנון תמכו בתוכנית המפורטת והמועצה אישרה ביולי האחרון הסכם למכירת החניון העירוני ליזמים, כיוון שהדבר היווה חסם בפני קידומה. כמו כן, פועל אגף ההנדסה לבצע תהליך של שיתוף ציבור. כל הפעולות שתיארתי לעיל נובעות מהנחה השגויה שהתוכנית למגדלים חקוקה בסלע, אבל לא כך הדבר. התוכנית למגדלים רחוקה מלהיות חקוקה בסלע וזה תלוי בנו. לצערי הרב, למרות אין ספור פניות מצידי וגם מצד חברי מועצה נוספים בחודשים האחרונים, למרות זאת לא נחשפה בפנינו חוות הדעת הכלכלית לפיה התקבלו הזכויות העוטפות בכיכר בתוכנית המתאר, ולא ברור ההיגיון הכלכלי שמנע מהעירייה לקנות את החלק הפרטי בחניון המהווה שטח גדול בסך השטחים הבנויים במתחם, ובאיזו סמכות היא לא עושה זאת במכרז. ההיגיון היחיד שיכול להסביר את ההחלטה למכור את החניון הוא רצון לממש את זכויות הבנייה בתוכנית המתאר, אחרת אין שום היגיון אחר שאני מבינה. עם זאת קיים חשש כי החלטות שקיבלנו בעבר ופעולות שמבצעות העירייה וחברת אתרים כיום בכל הקשור לקידום התוכנית המפורטת, מכירת החניון היא רק חלק מהן, הן למעשה כל הפעולות האלה מייצרות עובדות בשטח המקבעות ומלבינות פגם שנפל בתוכנית המתאר. חשוב להגיד לפרוטוקול, קיים סיכון כי אם בעתיד יחליטו רשויות החוק ואו התכנון שאין לקבל את השינויים שנעשו בתוכנית המתאר ובתוכניות השימור, תרד לתמיון תוכנית היזמים. במצב כזה יפנו אצבע מאשימה כנגד העירייה, כיוון שהיום הם משקיעים סכומי כסף גדולים מאוד בהתאם לציפיות ולפוטנציאל שמציגה בפניהם תוכנית המתאר. חברים יקרים, מילה אחרונה על החניון. תמוה מאוד בעיניי שארבעה חודשים אחרי שמועצת העיר הצביעה בעד מכירתו, עדיין מסתירים מאיתנו את חוות הדעת השמאית שמהווה את הבסיס להצדקה של המכירה הזו. ממה בדיוק מפחדים פה בעיריית תל אביב? מה יש לעיריית תל אביב להסתיר בעניין הזה? אדוני ראש העיר, אתה מעלל את המפגינים נגד השחיתות ברוטשילד בפייסבוק שלך בזמן שאתה מתעקש על הסתרת המידע מחברי המועצה שלך. למה? כולנו רואים חשיבות עליונה בהגנה על שלטון החוק ועל משאבי הציבור. לשם כך אנחנו נבחרנו. על מועצת העיר להיות רגישה למחאת התושבים החוששים בצדק רב
מכל איום על המרחב הפתוח של חוף הים בתל אביב, המהווה משאב לאומי. לא, הזמן לא הסתיים. לא, יש לי זמן של יהודה מאירי, ויש לי זמן של דקות, לא כדי בהשפה של זה, כן. גם אלה שתומכים ברעיון המגדלים, חשוב שיבינו, תן לי לסיים, באמת. כי ניסיונות לקצר את הדרך כעת יחזרו כבומרנג לעירייה וליזמים שעלולים להכשיל את התוכנית וישאירו את הכיכר כפצע עירוני ומפגע סביבתי, תוך פגיעה קשה באמון הציבור בנבחריו ובמוסדות העירייה. לאור כל האמור לעיל, אני מבקש שתצביעו בעד ההחלטה הבאה. אנחנו חברי מועצת העיר, שגם חברים בוועדה המקומית, ולכן הנושא הוא רלוונטי לנו, ואי אפשר יהיה להוציא אותו מפה על עניינים טכניים. מועצת העיר מנחה את עיריית תל אביב ואת חברת אתרים ואת אנשי המקצוע הפועלים מטעם העירייה או מטעם חברת אתרים לא לעסוק, לא לקדם כל אספקט תכנוני הקשור במישרין או בעקיפין למתחם התכנון של כיכר אתרים, עד שלא ימולאו התנאים הבאים. מהנדס העיר, אנחנו יכולים להנחות אותו, חברי המועצה, לפני מיידית למתכננת המחוז, ליו"ר הוועדה המחוזית ולכל גורם תכנוני מוסמך אחר לפי שיקול דעתו, ויפעל לתקן באופן מיידי את תוכנית המתאר, כך שתמחק את ההתנגדות של יזמי הכיכר מנוסח תקנון התוכנית, בסעיף 189. במקביל יתאם מהנדס העיר דיון מיידי נוסף בוולחו"ף שיעסוק בהתנגדות הזו. תוך חודש ידווח מהנדס העיר לוועדת המשנה לתכנון על ההתקדמות בתיקון תוכנית המתאר. במקביל, אנחנו רוצים שיגישו לנו חוות דעת שמאית מטעם העירייה שבוחנת את חוות הדעת שהגישו היזמים במסגרת התנגדותם לתוכנית המתאר. כל מה שאנחנו רוצים, חברי מועצה יקרים, זה שחוות הדעת תפורסם באופן גלוי באתר האינטרנט העירוני בתוך 3 חודשים. לא בקשה בשמיים. מנהל אגף הנכסים יעביר תוך חודש לכל חברי המועצה את המסמכים המקצועיים שהובילו אותו להמליץ למועצה בקיץ האחרון למכור את חלקה בחניון אתרים במקום לקנות את חלקם של היזמים או למכור את חלקה במכרז. אגף הנכסים יצרף למסמכים חוות דעת מסכמת מטעמו המסבירה המשפטית ושמעית את המלצתו למכירת החניון כעת בהליך שבו הדבר נעשה. גם את המסמכים האלה אנחנו מבקשים, פרסמו באינטרנט. זו הבקשה. טוב, צריך לפתור את הבעיה עם אונסקו, בעיה נוספת, מהנדס העיר ייגש לאונסקו, מותג העיר הלבנה, אני חושבת, חשוב לנו, נלחמנו, השגנו אותו. בואו נכין תזכיר שימור בשיתוף עם אונסקו. מועצת העיר תיכנס לדיון תוך חצי שנה, בו יוצג התזכיר ותוצג עמדת אונסקו בנושא. ומועצת העיר מורה למהנדס העיר להכין באופן מיידי מסמך מדיניות, גם ביקשו את זה בוועדה, לסביבה החופית, שיכלול גם התייחסות לנושא החניונים הציבוריים בחופים. מזכירות המועצה תעביר העתק, אני מסיימת בעוד משפט, מזכירות המועצה תעביר העתק פרוטוקול דיון זה ליועץ המשפטי של קבוצת אתרים לחברה היזמית, על מנת שאלו יהיו מודעים לכך שלאחרונה הועלו ספקות מהותיות לגבי זכויות הבניין בעיר. התנאים האלה מוכיחים שההחלטה אינה קריאה לביטול של החלטות קודמות של המועצה. אני גם לא מנסה פה להעמיד לכם את החלטת המכירה על החניון לביטול כרגע, כי אני יודעת שאתם לא בשלים לזה. אני לא אעצור אותך, כי יש לך עוד כמה משפטים. זו החלטה שרתית. רק שתדעי שמי שקורא תשמור על החוק, שישמור על החוק גם בזמן הדיבור שהוא רוצה. אני שומרת על החוק. החלטה הצהרתית ערכית עקרונית שמבטיחה שהבנייה תעשה בהליך מנהלי תקין. לפיכך אין שום מניעה שכולנו נצביע בעדה, קואליציה או אופוזיציה. אם תתנגד מועצת העיר להצעה הזו, לעניות דעתי, בצניעות אני אומרת, הדבר יהיה שווה ערך להחלטה המנחה את הגורמים המקצועיים בעירייה לפעול בניגוד לאינטרס הציבורי, תוך המשך קבלת החלטות במחשכים ותוך חשיפת העירייה לתביעות עתידיות, אם בעתיד תיעצר התוכנית מסיבות תכנוניות. אז אדוני ראש העיר, מר חולדאי, יושב ראש חברת אתרים, אסף זמיר, מיטל, סגנית ראש העיר, דורון, סגן ראש הממונה, סגן ראש העיר והממונה על הפיתוח, אם אתם לא מפחדים, ואני לא חושבת שאתם מפחדים מחשיפת האמת, תצביעו בעד ההצעה ותמליצו גם לחברי הסיעות שלכם להצביע בעד. זו החלטה מאוזנת שמגינה על האינטרס הציבורי. אני מודה.